מחזור למדבר היקר. היוש. צדיקים. פעם ראשונה שעבדתי עם בני אדם, זה היה איתכם. אירוע מיותר. דמויות בלתי נשכחות. עשור, זה מלא זמן. כינסנו כמה מאנשי הצוות של מחזור למדבר לספר סיפורים ולאחל איחולים לכבוד מפגש המחזור. חלקם שיתפו פעולה וחלקם פחות, אבל כמו שתמיד זה עם אנשי צוות, העיקר הכוונה. נתחיל במספר זיכרונות מצחיקים. באחד הטיולים הראשונים, אני חושב שימקו בא להעיר את גלעד לשמירה, וגלעד, כמו איזה שורד אולטימטיבי, ישן עם סכין צמוד לראש. גיגי שלנו? ברגע שים בא להעיר אותו, הוא נראה לי כמעט דקר אותה. אני זוכר שזה היה רגע מאוד מצחיק. נראה שאלימות זה דבר די מצחיק. יונתן רוטברג. כבר פתיחה טובה. יום הולדת שלי. טורח להזכיר לי שביום שנולדתי בו היה ליל הבדולח. מזל טוב שירי. וזהו, והיו עוד כל מיני עניינים עם היטלר וכאלה. זה... יש לך מזל שאני באדם שצוחק על כל דבר כמעט. זה מה שנקרא הוא המפץ הגדול. חובב פיזיקה? קרה באותו משחק כדור זוהר שאני רצתי וחזיתית נכנסתי באביב. לא חובב פיזיות? אני לא זוכר יותר מדי מהאירוע הזה, אני רק זוכר כזה רעש נפץ גדול ואז אותי שוכב על הרצפה. היה איזה ערב של השקטה, אני באה לצעוק על אחד החדרים שעשו רעש. נשמע כמו ערב שגרתי. אני מועדת שם על איזה אבן או איזה משהו, ואני באה לפתוח, כולי עם העצבים, מסתכלת אחורה, קולטת שמעכתי קרפדה, שזה לא היה אבן שמעדתי עליה. כולם לוודא בבקשה שסטרשנו בסדר. ובאותו רגע אני פותחת את הדלת של החדר של נמרוד ועדן, כבר לא זוכרת. ונשפכת שם על הרצפה מצחוק. אז הזיכרון הראשון, ונראה לי הכי חזק שאני זוכר מהשנה איתכם, הייתה טיול לנחל חברים או קרקש. אני זוכר אתכם נהנים, משחקים בדיונה, את האבן שטיפול לנמרוד על הראש. ואני ממש זוכר את הרגע הזה בסלואו מושן, את האבן מדרדרת, ואז פתאום את הפלאק, שזה נוחת לנמרוד על הראש. אבל לפי מה שהבנתי זה סידר כמה דברים. אני זוכרת פעם אחת באיזה לילה, כמובן הכל קורה בלילה. אוקיי, סולי. ושמרנו בחוץ, ואז הדידו שיצא שכואבת לו הבטן ממש, ויושב איתנו כזה בחוץ וזה. אחרי זה שמענו כזה פוף כזה, זה מישהו נופל כזה. אנחנו כזה הולכים, לא הבנו מה קרה, כזה קולות. ואז אנחנו רואים את נמרוד שהוא ניסה לברוח מחלונות או משהו, והוא קיבל איזה מכה, נכנס לו קוץ, לא זוכרת מה הסיפור, מה היה שם. אז זה היה קורה שהוא גם ניסה לברוח וגם... אוקיי, סולי. לא עלינו. וגם הוא קיבל מכה, זה היה נורא מצחיק. ועכשיו נעבור לאיחולים מרגשים, גם למיקומים גיאוגרפיים, למרות שלא ביקשנו מאף אחד לשתף את הדבר הזה. ואני מאחל לכל אחד ואחת מכם שפע של בריאות, של אושר, של אהבה, של משמעות, של הצלחה. ולמרות שעברו פאקינג 14 שנים, אני יותר מאשמח לשמוע מכם, להתעדכן ולעדכן. תרגישו חופשי להתייעץ, לשאול או סתם לשתף. אתם יקרים לי מאוד ואני ממש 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 מתגעגע. אז למדבר צדיקים, עלו והצליחו. ודש ממני פה מאמריקה. זהו, מתגעגע מלא מלא מלא. תמיד תהיו במקום שטוב לכם. שתהיו עצמכם, תעשו דברים שתרגישו בהם משמעותיים. ברגע שזה יקרה, אז יהיה לכם יהיה לכם טוב בחיים. זהו, חיבוקים, נשיקות, תבואו לבקר קצת. אני מאחל לכם עשור מלא בנחת, שמחה, ילדים, זה כבר רגיל. ואם מישהו מגיע לקדש ברנע, אז תנו טלפון. תהיו קשובים לעצמכם, באמת באמת, ואל תשימו על מה שאחרים אומרים לכם. מה שמתאים לכל אחד מאיתנו, לא מתאים לאחר. חמודים שלי, אתם נסיכים ואתם באמת התגעגעתי, וחבל לי שבאמת לא יוצא לי לראות אף אחד מכם. אני עד הקיץ בקיבוץ רוחמה, אתם הכי מוזמנים בעולם, אני אוהבת אתכם, יש לכם פינה חמה בלב שלי תמיד. ואני אאחל לכם לעשור הבא שתעיזו כל אחד ואחד מכם מוכשר וייחודי, ושיהיה לכם הרבה בהצלחה בהמשך. עשור שמח. בא לי לדבר איתכם רגע מהלב. אגיד שאני שמח שאנחנו נפגשים כל מיני חברים יקרים מהמחזור, איפשהו באיזה מסיבה ברחוב, במסעדה, סתם, שאתם מתוקים, ויש לי חוויה מאוד נעימה וזיכרון ממש טוב מהתקופה איתכם. אושר, והמילה שעולה לי זה משפחתיות, ואיזושהי חוויה של הדדיות וקשר. הוא חשוף ופגיע ונעים ומצחיק. ומה אני מאחל לכם לעשור הקרוב? לאהוב. זהו.